כולם, שבוע טוב, ברוכים הבאים לסוכה וואנאבי שלי, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני קלי, אתם נמצאים בערוץ מחושפת, ואתם המחושפים שלי. אז אם אתם חדשים, אני אשמח שתצטרפו ותקליקו למטה. אם אתם איתי, כל האהבה שבעולם, אבל לכולכם קודם כל, Welcome, Welcome, Welcome. אז אנחנו בשבוע של סוכות, שבוע של חופשה, שבוע של הנאה ובילויים, שבוע של אוכל ויין, שבוע של טיולים, חוץ, ארץ, בית, לא בית, כמה שיותר נופש ושלווה. תבינו, אם אתם לא לוקחים פאוזה מהחיים ולא עושים קצת לנשמה, קצת הרבה לנשמה, לא יהיה לנו כוח להמשיך הלאה. אז תהנו, תאכלו, תשתו, תבלו, תאהבו, תלכו, תצחקו, הכל תמלאו ושנמשיך הלאה. אז שבוע טוב לכולנו, אוהבת, ובואו נעבור לקלף השבועי. 7 גביעים. 7 הגביעים מציגים בפניכם דרכים רבות, אך באיזו דרך הכי נכון ללכת? קלף זה מייצג חלומות, רעיונות, התנהגות מפנקת או מתפנקת, אשליות ובלבול. ישנן אפשרויות מרובות לפניכם. כל אחת מהן מייצגת דרך ייחודית שבה תוכלו ללכת. בקלף מופיעים סמלים רבים, כל סמל מייצג רעיון אחר. ובכל זאת, רק אחד יוביל אתכם אל האמת שאתם מחפשים. הקלף מבקש מכם לבחור, אך עליכם להיזהר. יש הרבה אשליות שיכולות להסיח את דעתכם מהאמת הגבוהה ביותר. משהו שבסופו של דבר נמצא אצלכם. כל האפשרויות מלבד אחת שגויות. אבל איזו מהן היא הנכונה? הלב שלכם יודע את התשובה. אם אינכם יכולים לקבל החלטה בשל אפשרויות רבות שקיימות, עליכם להעריך את היתרונות והחסרונות של כל אפשרות, כדי לקבל את הבחירה הטובה ביותר. חשוב לנהוג בזהירות כשאתם מקבלים את ההחלטה שלכם, שכן הקלף עצמו מראה שיש לכם לא רק פלאים ואוצרות שעומדים לרשותכם, אלא גם מפלצות וצללים. הקלף מעיד על כך שאתם צריכים לראות בבירור את הצללים והחזינות בדמיונכם, לא רק בחלומות שלכם, אלא גם בעולם האמיתי. עליכם להיזהר מהבעת משאלות ללא צורך ולהיות ערנים לבחירות שאתם עושים. במובן מסוים, קלף 7 הגביעים מציין שאתם טיפוסים חולמניים, שמתרגשים ומפחדים גם מהדברים שאתם רואים או מרגישים בתת המודע שלכם. קלף 7 הגביעים הוא תזכורת לכך שלמרות שטוב שיש חלומות ומשאלות, העדיפות היא לנקוט בפעולה כדי להשיג את החלומות הללו. בשלב מסוים בחיים תצטרכו להפסיק לפנטז ולהתמודד עם מציאות החיים. יש הרבה פיתויים הקשורים לקלף הזה. אולם התנהגות מתפנקת והידבקות בחלומות ופנטזיות מבלי להיות מודעים למה שקיים כרגע במציאות, זה מסוכן. ואם לא תיזהרו, אתם עלולים להתמכר לדברים שאינם טובים לכם, כמו אכילת יתר, עישון יתר, שתיית יתר, או כל דבר אחר מוגזם. זה יכול אפילו להצביע על שקיעה במצבי רוח שליליים מדי, כמנגנון התמודדות עם דיכאון ובעיות שאינכם רוצים להתמודד איתם. עליכם להישאר ממוקדים עכשיו. זכרו כי כאשר אתם נסחפים אל פנטזיות וחלומות, אתם מאבדים את המציאות העכשווית שלכם. 7 הגביעים יכול להיות מעין קלף משאלות. כל כוס מלאה במשהו שאולי תרצו בחיים שלכם. אבל לא כולם מגיעים עם תוצאה חיובית בסופו של דבר. הקלף מגיע עם הזהרה. היזהרו במה שאתם מייחלים לעצמכם, כי אתם יכולים לקבל את זה. לכן שמרו על הפוקוס שלכם, יישארו עם הרגליים על הקרקע, ותנו ללב שלכם לקחת אתכם הלאה. כי רק דרך הלב תגשימו משאלות. קלף 8 חרבות. 8 חרבות מייצג בלבול נפשי שנוצר בעצמו. זה מצב של חוסר איזון בין ההיגיון לרגשות. קלף זה מרמז על חוסר שקט, התבודדות וקורבנות עצמית. הדמות בקלף עומדת מחוסת עיניים, קשורה. לכאורה זה נראה כאילו קשרו אותה והיא סובלת. אולם בכל רגע נתון הדמות יכולה להסיר את כיסוי העיניים ובכלילות לשחרר את עצמה מגלילי הנייר או הבד העוטפים את גופה. קלף זה מייצג מצב של כליאה נפשית אשר מוביל בסופו של דבר לבידוד ואי הבנות. הדרך החוצה היא למעשה פשוטה מאוד, אם רק תוכלו להסיר את החסימות שלכם כדי לראות זאת. דרך נוספת להסתכל על זה, במובן מעשי, היא לשנות את נקודת המבט שלכם ולהסתכל על התקופה הזו או על המצב מכיוון אחר, לא כמו תמיד. מילת המפתח כאן היא כפייה עצמית, מכיוון שהמגבלות הללו מגיעות בסופו של דבר מתוך גוף התודעה שלכם.
יש אנרגיה של קורבנות וחוסר אונים שמגיע עם הקלף הזה, שכן נראה שהדמות כמעט מחכה שמישהו יציל אותה. השחרור הזה של העצמי חייב לבוא מבפנים, כי אף אחד אחר לא יכול לעשות את העבודה הפנימית שלכם עבורכם. אין צורך להפוך לקורבן של המנטליות שלכם, כי אתם שולטים בכל ההוויה שלכם, כולל המחשבות והרגשות שאתם בוחרים להתמקד בהם. לכן זה הזמן לקחת בחזרה את הכוח ולהסיר את כיסוי העיניים. אתם חזקים, והחוויות שלכם עם הבחירות שלכם בחיים. אתם לכודים ומוגבלים רק על ידכם. ייתכן ואתם נמצאים בעבודה שאינה מספקת, במערכת יחסים פוגענית או חונקת, אולי אתם בתקופה של חובות, או שפשוט מרגיש לכם חנוק מסביב. כאשר 8 החרבות מופיע בקריאה בטארוט, זה בא כהזהרה שהמחשבות והאמונות שלכם לא בריאות כרגע. ייתכן שאתם חושבים יותר מדי, או יוצרים דפוסים שליליים או מגבילים את עצמכם רק על ידי צפייה לתרחיש הגרוע ביותר. הגיע הזמן לצאת מהראש ולהרפות מהמחשבות והאמונות המעכבות אתכם. ככל שאתם משנים את המחשבה שלכם, אתם משנים את המציאות שלכם. החליפו מחשבות שליליות במחשבות חיוביות. הקלף הזה מבקש מכם לצאת מהראש ולרדת לתוך הבטן, והאינטואיציה שלכם כמובן. האינטואיציה שלכם היא לסמוך על עצמכם. תעשו את זה. בהצלחה. 10 המתות מציינים שאתם ככל הנראה לוקחים על עצמכם עומס נוסף. עומס עבודה כבד יותר או אחריות גדולה יותר. למרות שזה מכביד אליכם ואף מקשה עליכם, אתם יודעים שזה רק זמני ומוכנים להשקיע את העבודה הקשה עכשיו, כדי להשיג את המטרה ולקצור את הפירות מאוחר יותר. לדוגמה, לעבוד שעות נוספות כדי לחסוך לחופשה משפחתית, או לעזור לחבר במעבר דירה, לטפל בבן משפחה שזקוק לכם, להוסיף עוד אחריות בבית, אבל אתם עושים זאת וכולם מעריכים זאת מאוד. לפעמים הקלף מדבר על לקיחת אחריות נוספת באופן לא מודע, דבר אשר גורם לכם להרגיש כבדות, עיישות ותשישות. ייתכן ואתם נושאים מסע כבד שאינו בהכרח שלכם, כי אם תסתכלו מקרוב אתם עשויים לגלות שחלק מהנטל הרגשי שלכם שייך בכלל למישהו אחר. אתם צריכים לדחוף את עצמכם עבור עצמכם, לא לקרוס תחת עומס שלא קשור לכם ישירות. הקלף כמו מבקש מכם לעצור ולבחון את אורח החיים שלכם, או את העבודה הנוכחית שלכם. העריכו אילו פעילויות או משימות דחופות או חשובות, במיוחד בנוגע למטרות שלכם. ייתכן ותצטרכו להשתמש בשיטות שונות של ניהול זמן או תעדוף פעולות, כדי לקבוע היכן הכי טוב לבזבז את הזמן שלכם, ואילו משימות תוכלו לבטל. החדשות הטובות הן שהקלף מייצג השלמת מחזור. הסוף נראה באופק. דחפתם את עצמכם עד גבול היכולת, עבדתם קשה מאוד וכעת אתם עושים את הצעדים האחרונים בדרך להגשמת החלומות שלכם. אמנם אתם עשויים להגיע לשם תשושים, אבל זה היה שווה הכל. לפעמים הקלף בא דווקא להראות שהשגתם את המטרה שלכם, אולם אתם עדיין לוקחים עוד ועוד אחריות והתחייבויות על עצמכם. אמנם כדי להבטיח הצלחה מתמשכת, חייבים להמשיך ולפעול, אך הגדולה היא גם להאציל סמכויות ולתת חלק מהאחריות והפעולות לאנשים העובדים תחתיכם או איתכם. אם לא תחלקו בנטל ותמשיכו לקחת עוד ועוד על עצמכם, אז המטרה והחזון שלכם יהפכו סתם לעוד עבודה קשה, סזיפית וללא יעד. תבינו, עבדתם קשה מאוד, אישית ומקצועית, והגיע הזמן לקחת הפסקה אמיתית. מגיע לכם. הלקח הכללי של הקלף הוא שעליכם להיות מתונים, לתעדף ולהבין שאתם לא יכולים לפתור הכל לבד. יש לשחרר מדברים מסוימים, לתת לאחרים, להציל סמכויות ולחלוק ולחלק את הנטל. 5 גביעים. קלף זה מסמל אכזבה, ולעיתים מאפיין את התחושות שמגיעות כשדברים הולכים אחרת מכפי שציפיתם. אתם מרגישים קצת אומללים מכך שהמצב לא יצא כמו שקיוויתם. אתם עצובים ומאוכזבים, ובמקום להמשיך בחיים שלכם, אתם בוחרים להתפלש ברחמים עצמיים. הקלף מרמז שאתם תקועים בעבר ולא יכולים להרפות. פצעים ישנים וזיכרונות מרים מציפים אתכם, וכשאתם חושבים על זה, אתם נוטים להאשים את עצמכם, או מאמינים שאתם הקורבן. הרגשות הללו סתם מעכבים אתכם. שחררו אותם ותמשיכו הלאה. זה הזמן לשנות את הלך הרוח ולהתמקד במה שיכול ללכת נכון מנקודה זו ואילך. היו פתוחים לצד החיובי יותר של החיים, ודעו שברכות רבות נמצאות במסווה כרגע. במקום להיכנע לפרספקטיבה של כוס חצי ריקה,
תסתכלו על זה כמו הכוס החצי מלאה. חשוב לזכור כי סליחה, הן לעצמכם והן לאחרים, היא דבר חשוב וחיוני בחיים. אם התאכזבתם ממישהו, נסו למצוא בלבכם את הדרך לסלוח. על ידי הסליחה תשחררו את עצמכם הן מאכזבה והן מתסכול. דעו שעשיתם כמיטב יכולתכם בנסיבות, ולמדתם כעת מהטעויות שלכם. זכרו גם שמבט לאחור הרבה יותר ברור מאשר ראיית הנולד, והחוכמה בהווה נובעת מטעויות של העבר. חישבו מה הוביל אתכם לנקודה זו, והבינו אילו לקחים חשובים תוכלו לקחת מהחוויה. קלף זה מזכיר לכם שלמקום בו אתם מתמקדים בחיים, יש הרבה קשר לאיכות החיים שלכם, ולמידת העבודה שלכם עבור זה. במה אתם הולכים לבחור ולהתמקד? בקלף מוצגת דמות עצובה או מיואשת עם 5 גביעים. 3 נשפכו אולם 2 עודם מלאים. עכשיו נשאלת השאלה, האם תבכו על חלב שנשפך, או שתתמקדו בחלב שעדיין יש לכם, ותמשיכו את החיים בחיוך? מתינות, איזון. קלף זה בא לבקש מכם להכניס איזון, סבלנות ומתינות לחייכם. אתם מוזמנים לייצב את האנרגיה שלכם ולאפשר לכוח החיים לזרום דרככם ללא כוח או התנגדות. הגיע הזמן להחזיר את חייכם לסדר ואיזון. על הקלף רואים מלאך, גברי ונשי כאחד. המלאך מתאזן בין רגל אחת על האדמה, על האבן, ורגל שנייה במים. זה מבטא את הצורך שלכם להישאר מקורקעים מצד אחד, ולהיות בזרימה מצד שני. הקלף קורא לכם להישאר רגועים, גם אם יש קצת לחץ ובלגן מסביב. אתם חייבים לשמור על איזון ברגשות שלכם. בעבר כבר למדתם לשמור על קור רוח במצבי לחץ. דברים קטנים לא מצליחים להוציא אתכם מהאיזון. כל זאת הודות לסבלנות העצומה שיש לכם. הקלף מעיד על כך שברגעים שבהם חשתם חרדה או מתח גדול, הצלחתם להישאר רגועים לאורך כל הדרך. אתם אנשים השולטים באמונות של לא לתת לדברים להגיע אליכם, וזה מאפשר לכם בסופו של דבר להשיג התקדמות רבה בכל התחומים שאתם מחפשים לחקור. אולם חשוב להימנע מקיצוניות בכל מצב. קלף המתינות מרמז שיש לכם חזון ברור, ואתם יודעים בדיוק מה אתם רוצים להשיג. זו אינדיקציה להשכלה גבוהה שהיא תכונה קריטית במסע החיים. זה משקף שמצאתם שלווה עם מה שאתם עושים, והכל מתפתח כמו שצריך. קלף זה מעיד עליכם ביחס לאנשים אחרים שאתם מסוגלים להסתגל ולעבוד בהרמוניה עם הקהילה שלכם, עם העמיתים שלכם לעבודה ועם הקרובים אליכם. הרוגע שלכם בכל העניינים נותן לכם נחמה ומשרץ לכם נחת. קלף טארוט זה עוסק במיזוג, ערבוב ושילוב של אלמנטים מגוונים, באופן שיוצר משהו חדש ובעל ערך, אפילו יותר מהחלקים הנפרדים שלו. מיזוג יכול ללבוש צורות רבות, למשל משפחה מעורבת, אמן שמשלב חומרים או טכניקות שונות, ברמן שמערבב קוקטיילים עם כל מיני משקאות חדשים, או שף שהחליט לעשות תפנית ולקחת מים, שום ומלח ביחד. יש לכם חזון ברור לטווח הרחוק של מה שאתם רוצים להשיג. אתם לא ממהרים, אתם לוקחים את הזמן כדי להבטיח שתגיעו ליעדים. מתינות עשויה גם להצביע על זמן להעריך ולבחון מחדש את סדרי העדיפויות שלכם. זה יעזור לכם ליצור איזון בין האני החיצוני והפנימי שלכם. בסוף כל זה תמצאו מטרה ומשמעות גדולה יותר במעשיכם. שכן המסר של קלף זהו שאתם לא יכולים לחיות במלוא בשניהם. חייבים לחיות באיזון. קלף 3 מטבעות. לכל אדם יש תפקיד חשוב, וכאשר כמה אנשים מתאחדים יחד כצוות, הם יכולים ליצור משהו הרבה יותר משמעותי, מאשר אם הם היו מבצעים את הפרויקט לבד בעצמם. לכן כאשר קלף זה מופיע, קחו זאת כסימן לשתף פעולה עם אחרים, תוך יצירת סינרגיות להשגת תוצאות גדולות יותר. קלף זה מייצג את הערך של עבודה קולקטיבית. אתם ללא ספק בעלי כישורים ויכולות. יש לכם גם את המשאבים הדרושים להשגת המטרות שלכם. אתם ללא ספק בדרך הנכונה, מוכשרים במה שאתם עושים והעתיד פתוח לקראתכם. אבל השגת יעדים משמעותיים דורשת תכנון מפורט. הקלף בא לומר לכם שלפעמים שיתוף פעולה עם אנשים אחרים, עם רעיונות נוספים, עם משאבים נוספים, יכולה להועיל. יש דברים בחיים שדורשים קצת יותר מזוג ידיים אחד. קלף זהו קלף חיובי מאוד, במיוחד לגבי שאלות של עבודה וקריירה.
אבל זה מהווה אף סימן כללי לכך שאתם בדרך הנכונה להצלחה. וכאשר הוא מגיע, הוא בא לומר לכם שהאנשים סביבכם מעריכים את כל מה שאתם עושים, את העבודה שלכם, את המאמץ שלכם. עוד בא הקלף לומר שאתם בדרך הנכונה גם אם התמורה אינה חומרית. אל תפסיקו לפעול בדיוק באותה הדרך. השלושות בקלפי הטארוט מייצגות השלמה מוצלחת של מטרה. קלף שלושת המטבעות, שלושת המחומשים, בא לומר לכם שיש ההישג מוצלח של כל הדרישות להמשך העסק, העסקה, המיזם, או כל סוג אחר של מאמץ. פרויקטים מוצלחים דורשים בדרך כלל סוגים שונים של מומחיות, וברגע זה כל הכישורים הנדרשים מתאחדים. כאשר עובדים בשיתוף, אתם נהנים מעבודה משותפת כחלק מצוות, וגם ההצלחה הראשונית של הפרויקט הגדול או המיזם הגדול. קלף זה חושף התחלה מוצלחת לקראת השגת המטרה שלכם, או המטרות שלכם. זהו סימן מעודד שכדאי לכם להמשיך באותו מאמץ מבלי לוותר. אתם אולי נאבקים כדי להשיג את המטרות שלכם כיחידים, אבל קלף זה בא ללמד אתכם שלא להתעלם מהכישרונות של האחרים שמקיפים אתכם. אתם צריכים שיתוף פעולה של אחרים, עם נקודות מבט מגוונות, חוויות ומומחיויות אחרות, כדי להשיג משהו יותר ממה שאי פעם יכולתם לחלום עליו. בהצלחה. מומחיויות, אוקיי. קלף זה חושף התחלה מוצלחת לקראת השגת המטרה שלכם. זהו סימן מעודד כשכדאי לכם להמשיך באותו מאמץ מבלי לוותר. אתם אולי נאבקים כדי להשיג את המטרות שלכם כיחידים, אבל קלף זה בא ללמד אתכם שלא כדאי להתעלם מהכישרונות של האחרים שמקיפים אתכם. אתם צריכים שיתוף פעולה של אחרים, עם נקודות מבט מגוונות, עם חוויות ומומחיות אחרת, כדי להשיג משהו יותר ממה שאי פעם יכולתם לחלום עליו. בהצלחה. 5 חרבות. קלף זה מדבר על חילוקי דעות, אי הסכמה או סכסוך, כאשר אתם נשארים עם תחושת עצב ואובדן. גם אם בוויכוח עצמו ניצחתם לכאורה, אתם עדיין מרגישים מובסים. נראה כי אותו סכסוך פגע אצלכם באמון, והרחיק אתכם מאותם אנשים. ייתכן אף כי אחרים איבדו את האמון בכם ועכשיו הם שומרים מרחק. תצטרכו להחליט אם להתנצח ולסכן מערכות יחסים או להתפשר ולנסות לגשר בין הדברים. העצה של קלף זה היא שעליכם לבחור את הקרבות שלכם. אל תתפתו להיכנס לקונפליקטים רק כדי להוכיח שאתם צודקים. לפעמים אתם עושים זאת רק בגלל שאתם מרגישים מאותגרים. 5 החרבות יכול לעתים קרובות להצביע על כך שאתם מתחרים עם אנשים בדרך להצלחה. אתם רואים בהם איום על האושר שלכם ולכן אתם מבקשים לנצח בכל מחיר. אם הייתם מעורבים בסכסוך ובוויכוח ובמבט לאחור אתם מבינים כי טעיתם, זה הזמן להתנצל. תהיו מוכנים לומר שטעיתם ותתקנו את הקשרים שלכם. אין טעם לנסות ולהצדיק את ההתנהגות שלכם, פשוט עזבו את זה ותמשיכו הלאה. נסו לבקש סליחה כדי שתוכלו לשים את זה מאחוריכם. קלף זה לעתים מצביע על כך שייתכן ונכשלתם במשהו. אם תאפשרו לעצמכם לקום על הרגליים לאחר מכן ולקבל את זה כשיעור לחיים ואף ללמוד ממנו, אתם רק תהיו חכמים יותר בפעם הבאה. אולם אם תבחרו שלא, אתם פשוט תפסעו בדרך קשה וכואבת. זכרו, בחיים לא תמיד מנצחים ולא תמיד מצליחים. החוכמה היא לדעת להפנים את המצב, לקחת ממנו את הדברים שיעזרו בהמשך, ולצעוד לעבר יום חדש. שיפוט יום הדין. ההחלטות והפעולות שלכם מהעבר הובילו אתכם אל המציאות של ההווה. ההחלטות שקיבלתם בחייכם נעשו כבר, ואתם לא יכולים לשנות את העבר. זה מתאר את המעבר הגדול שכולנו עוברים כשאנחנו משלימים שלבים של מסע בחיים שלנו. לעתים קרובות זה זמן מצוין להסתכל אחורה ולראות כמה רחוק הגעתם. עליכם לזכור שכל מה שאתם מרגישים וחווים הוא תוצאה של הפעולות וההחלטות שלכם שקיבלתם לאורך הדרך. כל מה שחוויתם כטוב ורע היו התוצאות וההשלכות של כל הפעולות והצטברות של כל החוויות. משמעות של השיפוט המסורתית מתמקדת ברגע שבו אנו משקפים ומעריכים את עצמנו ואת מעשינו. באמצעות ערעור עצמי נוכל לקבל הבנה ברורה ואובייקטיבית יותר לגבי היכן אנחנו נמצאים כעת, ומה עלינו לעשות כדי לצמוח כבני אדם. אתם מתקרבים לנקודה משמעותית זאת בחיים שלכם, שבה עליכם להתחיל להעריך את עצמכם.
לעתים כאשר קלף זה מופיע, זה יכול להצביע על כך שאתם נמצאים בתקופה של התעוררות, שנגרמה על ידי פעולת השתקפות עצמית. כעת יש לכם מושג ברור יותר מה אתם צריכים לשנות, וכיצד אתם אמורים לפעול כדי להיות הכי אמיתיים ולמען הצרכים שלכם. עשייה זו יכולה להתבטא בביצוע שינויים קטנים בחיי היומיום שלכם, או ביצוע של שינויים עצומים שלא רק משפיעים עליכם, אלא גם על אנשים הקרובים אליכם. עכשיו אתם קרובים להגיע לשלב משמעותי במסע שלכם. סקרתם והערכתם את חוויות העבר ולמדתם מהם. כל חלקי הפאזל של חייכם סוף סוף מתאחדים ויוצרים תמונה אחת ומאוחדת של סיפור חייכם. השילוב הזה ריפא פצעים עמוקים ואתם מסוגלים כעת לשים את העבר מאחוריכם. מצאתם את הביטול שלכם לאחר שהסרתם מעליכם כל עוולות או חרטות ושחררתם כל אשמה או עצב של העבר. תהליך התיאור הזה ישאיר אתכם רעננים ומוכנים להתמודד עם כל אתגר חדש שהגיע. בדיוק בנקודה זו קלף זה מציע לכם לחלוק את ההתמודדויות שלכם ותהליכים שעברתם עם אחרים בתוך קבוצה. כך תוכלו למצוא נחמה. ייתכן ויהיו אחרים שחוו דברים דומים, והם אלה שיוכלו להראות לכם את הדרך לשחרר את עצמכם. תנו להם לעזור לכם ולהדריך אתכם. הרימו את ראשכם וצאו נקיים לדרך חדשה. הירח. הירח עושה כולו בהתבוננות פנימית עמוקה, שכן זהו טבעו של הירח. הוא אינו פולט אור בעצמו, אלא משקף את אורה של השמש. בכך אנו מוצאים את הירח כמייצג את תת המודע שלנו, כשהוא רואה מי אנחנו באמת מאחורי מסכת האגו שלנו, או מי אנחנו חושבים שאנחנו. עבור רבים הקלף הזה יכול להיות קצת לא נוח, מכיוון שהוא מבקש מאיתנו להסתכל באמת על עצמנו ולהיות כנים ממה שאנחנו רואים. לפעמים האמת כואבת מדי להסתכל עליה, אבל זה לא הופך אותה לפחות נכונה. נסו לחשוב מאילו היבטים של עצמכם אתם מתעלמים, מסרבים להסתכל עליהם או רוצים לשנות אותם. מדוע אתם בוחרים לעשות זאת? מה עוצר אתכם מלפתוח את עצמכם באמת? הירח עצמו הוא גוף שמימי ללא אוויר לחלוטין, וזה משמעותי מכיוון שהוא באמת משפיע על המים, ובכך מתייחס ליסוד הרגשי. הוא נשלט גם על ידי מזל דגים העוסק ברגשות ובתת המודע. לכן הירח קורא לכם לעשות את השתקפות הרגשית, ולא לדאוג כל כך לגבי הנפש. קלף הירח יכול לסמל שהדמיון שלכם לוקח את המיטב מכם. בחושך הלילה אתם צועדים בדרך שאינכם בטוחים בה. היא עלולה להיות סכנה אורבת במעמקים. הקלף מציג אתכם כיוצאים אל אותו הדרך, כאשר אור הירח יכול להביא לכם בהירות והבנה, ועליכם לאפשר לאינטואיציה שלכם להדריך אתכם דרך החושך הזה. אתם צריכים להיות מודעים למצבים שגורמים לפחד וחרדה בנפשכם, בין אם זה עכשיו או בעתיד. זה מזהיר אתכם שלא לאפשר להפרעות פנימיות ולהונאה עצמית לקחת את המיטב מכם. יש לשחרר את הזיכרונות והפחדים העמוקים הללו, ולשחרר את האנרגיה השלילית ולהפוך את זה למשהו בונה וחיובי. הגיע הזמן להתמודד עם עצמכם על מלא. לקלף שכבה אחר שכבה ולהתבונן באופן אובייקטיבי בהתנהגויות, דרכי ההוויה ודפוסי החשיבה שלכם, אם ברצונכם לצמוח מהם באמת. אם אתם מאמינים כי הכל נמצא בתוככם, אם מבחינה לוגית אין באמת ממה לפחד, ונראה שהפחדים נובעים מרגשות יותר מכל דבר אחר. למה שתפחדו מעצמכם, נכון? כאשר אתם ניגשים אל עצמכם בלב פתוח, כל חושך בתוככם יכול להיחשף לאור. לפיכך זה הזמן למסע פנימה. קחו את הזמן להכיר את ההיבטים האפלים ביותר של עצמכם, כדי שתוכלו להאיר טוב יותר את האור שלכם. רדו על חשכת נפשכם והשליחו את האור לכאן, כדי לחשוף את האני האמיתי שלכם. מלך המטות, קלף המזוהה עם מזל טלה. קלף מלך המטות מייצג אנרגיה טהורה. בניגוד לשאר קלפי המטות, קלף זה אינו מתמקד ביצירתיות טהורה. במקום זאת, המלך הזה למעשה נוטה הרבה יותר לקחת רעיון וליישם אותו באופן נחרץ בעצמו. ברגע שהמלך מציב לעצמו מטרה מסוימת או יעד מסוים, הוא דובק בו ומבטיח שהמטרה או היעד יהפכו למציאות. הוא אינו מפחד מאתגר והוא רואה בו פשוט עוד הזדמנות ליצור פתרונות. קלף זה מסמל אנרגיה נבונה, פתוחה, חיובית והרפתקנית. זה יכול להצביע על שפע של אנרגיה בה אתם נוטים להשתמש בחיים. קלף זה מצביע על כך שכאשר אתם עומדים מול אתגרים שונים, בין אם גדולים ובין אם קטנים,
אתם מקבלים פרץ אנדרנלין טבעי וצולחים את האתגר ללא קושי. כן, כך גם בכל מה שקשור לפתרון בעיות בחיים. נראה כי כאשר מגיעה בעיה כלשהי, אתם מביטים על אותה בעיה בעיניים ואז פורצים לקראת פתרונה. בתחום הרומנטי, אם אתם במערכת יחסים, קלף זה בא להעיד שהאהבה ביניכם היא נלהבת ועמוקה. אם כי לפעמים אתם עדיין מתווכחים על אין ספור נושאים במקום להגיע לפתרון. בנושא הקריירה, קלף זה יכול לאותת על הצלחה וכבוד. סביר להניח שאתם נמצאים בתפקיד מפתח כלשהו. ייתכן אף שאתם מנטורים לעובדים אחרים. נראה אף כי הסובבים אתכם עשויים לראות בכם כאדם הראוי לשבח עם מוסר עבודה גבוה והוגנות. קלף 6 גביעים. קלף זה מייצג בדרך כלל נדיבות, עושר, נאיביות, ילדות. זה יכול לרמוז על הרצון לחזור לתקופה מאושרת יותר. בין אם זה היה כשהייתם ילדים, נערים, נערות, מתבגרים, חיילים. הקלף הזה עשוי להצביע על הצורך לחזור לילד הפנימי שלכם ולאמץ את הסקרנות התמימה הזו שיש לילדים. כשאתם מתחברים לזיכרונות טובים מהעבר, אתם נזכרים בתקופות עושר פשוטות וממלאות. אתם מוזמנים לאמץ את האנרגיה הזו, להביא אותה אליכם על הרגע הנוכחי הזה. פעמים רבות זיכרונות מהעבר משקפים את ההיבטים של עצמנו אשר נעלמו במהלך השנים. אתם עשויים להרגיש שההיזכרות בזמנים אלו היא הדרך היחידה עבורכם להרגיש מאושרים. כשקלף זה מגיע, הוא מעיד על כך שאומנם אתם יכולים להסתכל על העבר בעין שמחה, אך עליכם להימנע מלגור בעבר. קלף 6 הגביעים יכול לומר שאתם חוזרים אל מקום מוכר. יכול להיות שאתם חוזרים לעיר הולדתכם, בית של חבר ותיק, בית הספר, או כל מקום שיש לו משמעות רבה עבורכם. אתם כמו מבקשים להתחבר מחדש עם אנשים מהעבר שלכם. החזרת זיכרונות ישנים מזכירה לכם את הילדות שלכם, תקופה שבה הדברים היו פשוטים יותר. קלף זה יכול גם להצביע על כך שאולי סבלתם מהפסד מסוים או אכזבה זו או אחרת, ואתם כרגע עושים את המסע הביתה. אתם מסתכלים אל העבר כדי למצוא את התשובה למשבר או לאתגר שאתם מתמודדים איתו עכשיו. ייתכן אף שאתם פשוט מחפשים את הנוחות והחום של אנשים שאוהבים אתכם ללא תנאים, וכך אוספים כוחות כדי להתמודד עם הניסיונות שעומדים לפניכם. קלף זה הוא קלף על נוסטלגיה, הסתכלות לאחור על איך דברים בעבר היו. זה יכול להיות קשור אך לא תמיד בילדות או בתקופת הילדות. קלף זה בא להזכיר לכם לא לבזבז יותר מדי זמן ומאמץ במחשבה על הימים הטובים. לכולם יש זיכרונות שמחים להרהר בהם מעת לעת. אבל אם נתחיל לחשוב שהטוב מכל כבר קרה, איך נוכל לצפות לדבר טוב מכל שיקרה? העבר מקומו בעבר. חישבו עליו כעל אלבום תמונות של ילדות תמימה, ותמיד תאכלו לעתיד מברך וחדש. נסיך המטות, קלף המזוהה עם מזל קשת. כשאנו רואים את נסיך המטות, אנו רואים נער עם התרגשות עצומה וסקרנות כלפי העולם. הוא יודע מה לעשות, יש לו את התשוקה להצליח, אבל בגלל חוסר הניסיון שלו, ואולי קצת הפחד מהלא נודע, הרעיונות שלו נשארים מופשטים. הוא מזהה עולמות חדשים לחקור, הזדמנויות חדשות שיכול לנצל די בקלות, והוא אפילו ניחן בחזון של התמונה הגדולה הדרושה כדי להצליח. אפילו עם כל זה עדיין יש לו נטייה להישאר אדום, או להסיח את דעתו בקלות עם רעיון אחד אחרי השני. אם הוא לא ילמד לשלוט בזה, יכול להיות שהוא מבזבז את ההזדמנויות לקדם את עצמו. שימו לב שהנסיך עומד במקום והמטה שלו נטוע היטב על האדמה. הוא עדיין לא הולך לשום מקום. אתם עדיין צריכים לקחת את הניצוץ היצירתי אצלכם ולהפוך אותו למציאות. הקלף בא ואומר שמשהו נמצא בתוככם, משהו שגורם לכם לגלות תגליות, להתמכר להשקעות או להתקדם לדבר הבא בחיים. יכול להיות שאתם ממש עומדים לעבור על רעיון מסוים, אבל כמה מסרים סותרים ממשיכים לעלות בראש שלכם ואתם מתייאשים. קלף זה דומה לקרבות הפנימיים שלכם אשר מונעים מכם להביע או להראות את הגבורה והחוזקות שלכם לעולם. להודיע לעולם שאתם קיימים מסיבה כלשהי. אם אתם חכמים מספיק, הקלף הזה הוא טריגר של אומץ. זה אמור לגרום לכם להתגבר על הפחדים האישיים ולהתקדם באומץ כדי להשיק את הרעיונות שלכם בעולם האמיתי. הסירו את הפחד, אספו את המשאבים שלכם ועשו משהו. הראו לעולם שאתם שם. כבשו כל מכשול, תנו לרעיונות שלכם לזרוח ולהיות מוכרים לעולם. כי קלף זה מצביע על רמת הצלחה שניתנת להשיג
רק כאשר פועלים באומץ.